שלום לכל המאזינים, ותודה שהצטרפתם אליי לעוד פרק בתוכנית מדברים תכלס. למי שלא מכיר, אני עמרי כהן, המנכ"ל והבעלים של תכלס, ליווי עסקי בעם. אנחנו עוזרים לבעלי עסקים בארץ ובעולם להשיג לקוחות מהסוג שהם אוהבים, לסגור עסקאות במחירים שהם רוצים ולהרוויח יותר בזמן שהם עובדים פחות. אני גם מחברם של הספרים להצליח בגדול בעסק קטן, מדריך מעשי לבניית עסק מסגזג ורווחי, ואיך לפרוש צעיר ועשיר, 33 שיעורים על כסף שבזכותם הפכתי למיליונר לפני גיל 30. מדי יום אני מפרסם סרטון חדש בערוץ היוטיוב שלי, אתם מוזמנים להציץ שם, ומדי שלישי ב-11, אני כאן, ברדיו סול, כדי לייעץ לכם תכלס ומניסיון אישי בנושאים כסף או עסקים. היום, כמו תמיד, אנחנו נדבר עם 3 מאזינים במהלך התוכנית, בשעה הקרובה שיש לנו, ואני רוצה להתחיל כבר עם המאזין הראשון שלנו. אז שלום ל... שלום וברכה, שלומו, מה נשמע? שלום שלומו, מה שלומך? ברוך השם, מצוין. יופי, תענוג. איך אני יכול לעזור, שלומו? איך אתה יכול לעזור? אז אני אספר על עצמי קצת שלך. בבקשה. קוראים לי שלומו, אני בן 19.5, מבני ברק, גדלתי בבית חרדי. לפני כמה שנים אחותי למדה בסמינר במגמת צילום, והיא הביאה מצלמה לבית. וממש התלהבתי מהקונספט של הצילום. והתחלתי להתעניין בעולם הזה, בהתחלה חשבתי שסתם בשביל הכיף. ולפני שנתיים עשיתי במכללת פרוג קורס מקצועי, ולקחתי את זה צעד קדימה. למה אתה מתכוון בצעד קדימה? שאני רואה את עצמי עוסק בזה. אוקיי, רואה את עצמך עוסק בזה, או עוסק בזה כבר היום? אז כיום אני כבר עוסק בזה. אוקיי. כשלקחתי צעד קדימה, זה היה כי ראיתי את עצמי עוסק בזה. כשכיר או כעצמאי? אז בהתחלה עבדתי במה שנקרא עוזר צלם, כדי קצת להשתפשף ולהכיר את התחום מבפנים בצילום אירועים. עשיתי כל מיני עבודות גם לפני שפתחתי עסק רשמית לחברים, צילומי בוקים וצילומי חלקי למשפחה וצילומי בת מצווה ואירועים קטנים כאלה. בנוסף לשירותי צילום בעצם שאני נותן, במהלך הקורונה חשבתי על איזשהו רעיון למוצר דיגיטלי, בעצם קורס שבו אני מלמד איך לאבד תמונות. אני אתן קצת רקע כדי שמי שלא יודע יבין, מי שלא מכיר, בצילום כל צלם בשלב כזה או אחר ניגש לתוכנת לייטרום. זו תוכנה לעיבוד תמונה שהיא כמעט הכרחית. פעם היינו עושים את העיבוד הזה בחדר חושך של הפילים, והיום זה דיגיטלי. ובגלל שהבנתי שהמון צלמים בתחילת דרגם קצת מתבלבלים עם התוכנה הזאת ומסתבכים, ואני אישית קלטתי אותה ממש מהר כשלמדתי אותה בקורס, וגם בקשר התאהבתי ממש בכל הרעיון שלה, ואני המון המון על התוכנה, אז יצרתי בעצם פשוט קורס שמסביר בעצם על התוכנה עצמה לצלמים מתחילים. נכון. אוקיי. עכשיו שאלה אחת רגע לפני שאתה ממשיך. קודם כל, האם לתוכנה הספציפית שאתה מדבר עליה, אין במסגרת החברה שפיתחה אותה איזה שהם הדרכות, אתה יודע, ללא עלות, שנגישות לכולם, בלחיצת כפתור, באתר שלהם, או לחילופין, האם כבר, בוא נאמר, לא רק בארץ, כי אולי בארץ לא, אבל בחול, האם אין עשרות אם לא מאות של הדרכות חינמיות כאלו ביוטיוב? יש. אוקיי, אז בעצם בוא תסביר לי רגע, במה שונה, אני לא יודע עוד פעם מה האיכות שיש היום ביוטיוב, אבל אני יודע שיש ערוצים שממש לוקחים את זה בצורה מאוד רצינית ובונים כאילו קורס דיגיטלי פתוח לכולם, כי הם מוכרים מוצרים אחרים. אז אני לא יודע אם יש את זה, אבל בעצם, אם אתה יודע אם יש את זה או לא, בוא תגיד לי במה שונה בעצם מה שבנית ומה היתרון של הקורס שלך ביחס להדרכות חינמיות או לקורסים אחרים קיימים באותו הנושא. הוא לא שונה, אין לי בידול ויש לי המון המון תחרות. אוקיי, אז למה מלכתחילה בעצם בנית אותו, או שגילית את הדברים האלה לאחר מעשה? גיליתי מאוחר מדי. אוקיי. מה שרציתי לשאול, אני התחלתי לפני, כשהבנתי שקשה לי באמת
בהתחלה לא הבנתי שזה בגלל שיש לי המון תחרות ואין לי באמת משהו מיוחד בקורס. התחרות הזו אגב היא בארץ או בחול? זאת אומרת, האם בארץ יש מספיק מידע חינמי או סרטונים כאלו בעברית? כי לפעמים, אם עושים משהו בעברית, אז, ולצורך העניין אין אותו מספיק, גם אם יש אותו באנגלית, לפעמים עצם העובדה שאתה מנגיש את הקורס בשפה העברית, יכול להוות יתרון שבגללו אנשים כן יקנו את הקורס שלך. אז השאלה היא, האם יש משהו איכותי מספיק בעברית? אז אין המון ידע בעברית, אבל מי שרוצה יכול להסתדר מה שנקרא גם בחינם. מה שכן, המון אנשים מלמדים ככה בחלקים ועל דברים... נכון, בגלל זה שאלתי, נכון. נכון, הבנתי. אוקיי. בכל אופן, לפני 4 חודשים בערך, אחותי הגדולה, היא בת 30 בערך, היא הייתה שכירה עד לא מזמן, ובקורונה היא פתחה עסק, לא משנה, היא מלווה נשים חרדיות. אני לא שומע אותך, נעלמת לי? איפה נקטעתי? שהיא מלווה נשים חרדיות. היא מלווה נשים חרדיות להתקבל לעבודה, דואגת להם לרעיונות, לקורות חיים וכל הדברים. בכל אופן היא לקחה איזשהו יועץ עסקי, והם עוד הצליחו להרים את העסק הזה ביחד. אז פניתי אליו גם, ועשינו עבודה של 3 חודשים. שורה תחתונה היו מעט מחירות, אבל התקדמתי בהמון רבדים אחרים. השאלה שלי, אני עכשיו חזרתי גם, כשהתחלתי לעבוד עם היועץ עסקי, אז הפסקתי לעבוד כנותן שירות לצלמים, כעוזר צלם, כדי להתמקד. ברור. רק מה שגיליתי אחרי 3 חודשים זה שיש לי כל מיני, ראיתי פעם בסרטון שלך, אתה קורא לזה הוצאות חיוניות, שאני משלם כל חודש בלי קשר לשום דבר. שהן לא גבוהות, אבל אני חייב לשלם אותן, ופשוט אין לי אותן. אוקיי. אז עכשיו אחרי שנגמרה תקופת הקורונה, וחזרו האירועים והחתונות, אז חזרתי בינתיים לעבוד, ואני עובד בממוצע 3 אירועים בשבוע, 2-3 אירועים בשבוע, זה בערך 13-14 שעות כל אירוע, כי אני עוזר צלם וצלם שני. ובשורה התחתונה אני מוציא קבלות כי יש לי עסק, אבל אני בעצם שכיר. השאלה שלי... אתה בעצם, אתה מתכוון עובד כמו עובד שכיר, אבל במהות המשפטית אתה בעצם עוסק עצמאי ומוציא חשבוניות כנגד. לגמרי. השאלה שלי, שאני סוג של צומת דרכים כזאת, ואני מתלבט מאוד אם לחזור לשים פוקוס רציני על העסק, שזה אומר לתת השירותי צילום של עצמי והמוצר. זאת אומרת, במילים פשוטות, במקום להיות עוזר צלם, פשוט להיות צלם ולמכור את עצמך כצלם לאירועים. לגמרי. אוקיי. בזמן כי מתקדמים, אבל השאלה אם לעזוב לגמרי ו... שיהיה לי יותר זמן ואנרגיה להשקיע בקדם את עצמי, או להמשיך להכניס את השקלים האלה ובזמן הפנוי לשווק את עצמי. בוא נשאל את השאלה הפשוטה, מבחינת זמנים, האם אתה עובד כל יום כעוזר צלם נכון להיום? כי נכון שהקורונה הסתיימה, ולמרות זאת איך שהיא כמעט והסתיימה, התחיל מבצע צבאי, שגם השבית שוב את האירועים, אני יודע כי אשתי בעצמה היא מאפרת, ואיך שהתחיל המבצע, הביטולים התחילו, ואני יודע שגם עכשיו הכל כבר חוזר, וכל מי שדחה כן עושה. אז בטוח שעונת האירועים תתחיל ובעוצמה גבוהה יותר, ממש בקרוב, אם היא כבר לא התחילה, ועדיין, אני לא יודע עם מי אתה עובד ומה רמת העבודה שלו. אז האם אתה עובד כל יום? בעוזר צלם לא כל כך, אני לא מכיר אנשים שעובדים כל יום, כי זאת עבודה מאוד מאוד מסיבית וארוכה, ולכן 3 ימים בשבוע זה מספיק בשביל שגם בימי מנוחה אתה צריך לנוח. אוקיי, אז לצורך העניין אתה אומר, בוא רגע נדבר שנייה תכלס על העסק שלך, אם אתה אומר אני עובד 3 ימים, אז יש לך לצורך העניין עוד 3 ימים בשבוע, שאתה יכול לעבוד בהם על העסק שלך. עכשיו, אתה אומר אני צריך לנוח, השאלה היא באמת האם זה ברמה שאתה לא יכול לעשות כלום כדי לקדם את העסק שלך, ואז הימים האלה הם ימים מתים נקרא לזה, כי הם באמת מנוחה נטו, או שאתה כן אומר, לא, אני יכול לנוח, אבל אם אני אעבוד על העסק שלי, אז אני מוכן לשלם את המחיר, או לחילופין, תהיה לי את האנרגיה לעבוד על מה שאני צריך, כי זה העסק שלי. אז זאת השאלה הראשונה. זה מה שאני עושה גם כיום, אני לא מבזבז את הימים האלה שבינתיים. אז במילים פשוטות, יש לך חצי שבוע לעבוד על העסק, על עסק משלך, גם במצב הנוכחי שבו אתה עוזר צלם. נכון. אוקיי, אז בעצם אני אשאל את השאלה הפשוטה. למה לא פשוט לנצל את הימים האלו שיש לך עכשיו בצורה חכמה יותר? שוב, אני לא יודע מי היועץ, גם לא אכפת לי, ואני גם לא יודע מה עשיתם,
ואני בעצם אשאל, אבל ממה שאני מבין ממך, העבודה כנראה לא הייתה מספיק טובה, כי היא לא הביאה מספיק מכירות, אם זה לקורס. עכשיו, השאלה היא, אם תעשה עבודה טובה יותר, וכן תצליח לשווק ולמכור את עצמך כצלם, לא לקורס הקטן שעשית, אלא כצלם. וככל שתצבור עבודה, לצורך העניין בהתחלה, תמלא את השלושה ימים או את היומיים שיש לך, שבהם אתה נח לכאורה, וברגע שתראה שיש לך יותר ביקוש מזה, תתחיל לאט לאט להפחית את העבודה שלך כעוזר צלם, עד שתעזוב אותה לגמרי ותעשה את המעבר באופן טבעי ל-100% עבודה בעסק שלך. זה משהו שאתמול עלה לי לראש. כן, אתה יודע, אני מסוג האנשים שבאופי שלי דווקא אני בן אדם של הכל או כלום, שזה אומר שדווקא אם אני הייתי במצב שלך, הייתי עוזב את העבודה שלי כעוזר צלם, בשביל להשקיע 100% מהזמן בעסק שלי, לאו דווקא כי צריך, אלא כי כשאני עובד על משהו שהוא 100%, אני באופי שלי מרגיש הרבה יותר מחויב, זה נותן לי הרבה יותר דרייב, ונותן לי הרבה יותר אנרגיה. אבל זה כבר עניין אישיותי. רוב האנשים פחות אנשים של הכל או כלום, נקרא לזה ככה, ודווקא אני ממליץ להם את מה שהמלצתי לך. אם יש לך את האפשרות לעשות את זה בצורה בטוחה יותר, ככל שאפשר לקרוא לזה בטוח, ואתה יכול כן לשלב בין השניים, ולגדול בעסק שלך, במקביל לכך שאתה מקטין את העבודה הנוכחית שלך כעוזר צלם, אז מבחינתי אין סיבה לא לעשות את זה, במיוחד אם יש לך את המשאבים ברמה של זמן, אנרגיה וכסף להשקיע בעסק שלך, וככה זה נשמע. אז אני חושב שאם זאת השאלה שלך, האם בעצם להתפטר ולהיות all in בעסק שלך, או לחילופין לשלב וללהטט בין השניים, ככל שאתה עושה יותר עבודה בעסק שלך, להוריד בעצם את העבודה כעוזר צלם, אז הוא כמובן האופציה העדיפה מבחינתי. הבנתי. תודה רבה, קודם כל. בשמחה. יש לי עוד זמן? כן, יש לך עוד משהו כמו 4-5 דקות. אוקיי, אז רציתי לשאול, התחלתי לעבוד עם איזשהו בחור, שהוא, אני אתחיל קצת לפני זה, כחלק מהשיווק שאני עושה, אני יוצר המון המון תוכן חינמי לרשתות חברתיות, שקשורים לעריכת תמונות. אוקיי, אני חייב רק להגיד לך שבכל מה שקשור בין אם אתה היית מוכר עכשיו את הקורס שבנית, אגב שהדבר הכי נכון היה למשל לבנות סרטוני הדרכה חינמים ביוטיוב שהם טיזרים לקורס וכן נותנים ערך, אבל בעצם הערך המתקדם יותר היה בתוך הקורס וככה בעצם היית מושך אנשים, זה בעצם מה שנקרא היה המשפך שלך, וזאת הייתה הדרך הנכונה, מעולה. ובכל מקרה הדרך השנייה, אם אתה מוכר שירותי צילום, זה לאו דווקא תוכן חינמי ברשתות חברתיות, כי אתה צריך רגע להבין איך לקוח בוחר צלם. ומתי היה לך אירוע שלך בפעם האחרונה? לפני הקורונה. אירוע שלך, כן? זאת אומרת, אירוע, לא, לא אירוע שאתה מצלם בו, אירוע משפחתי שלך, שאתה בעל השמחה. אירוע משפחתי שלי. לא זוכר. הרבה שנים, נכון? יפה. עכשיו, אם תנסה להיזכר רגע מה אתה עשית כשאתה היית צריך צלם, אתה תזכור שלא חיפשת לא באינטרנט ואפילו לא בגוגל או ביוטיוב או בדברים כאלו, למרות שהאפשרויות האלו זמינות היום בלחיצת כפתור, אתה פשוט מאוד כנראה סגרת אולם, קודם כל, וזה מה שהדבר הראשון שרוב האנשים סוגרים, ומאוד יכול להיות שהאולם נתן לך רשימת ספקים, אם סגרת דיל שכולל צילום למשל ודברים אחרים, אולי אפילו די-ג'יי, ואז קיבלת רשימת ספקים לבחור מתוכם, או שלחילופין, האולם המליץ לך על כל מיני צלמים, או שאחרי זה באמת שאלת חברים, שאלת מכרים, או שאפילו חזרת לצלם שצילם אותך באחד האירועים הקודמים. אלה הדברים שרוב האנשים עושים. לכן, אם אתה רוצה בעצם... אני חייב לקטוע אותך. כן. השאיפה שלי, ואולי לא הזכרתי את זה וזה חשוב, אני לא רוצה להיות צלם אירועים אבל. אוקיי, אז בוא תגידי מה כן. זה לא, בצילום יש המון המון ענפים. נכון. אני רוצה יותר למשך לצילום של, אפשר לקרוא לזה צילומים באור טבעי, צילומים בטבע, צילומים בחוץ. שמה המטרה שלהם בעצם? מי צריך את זה? מי צריך בת מצווה, צילומי חלק בציבור החרדי. אוקיי, אז אתה יודע, זה אירועים אבל מסוג אחר, אבל זה עדיין אירועים. אוקיי, אפשר לקרוא לזה ככה, או סתם יצא לי לצלם איזשהו סוכן נדלן לכרטיסי ביקור שלו, אז עשיתי לו צילומי סטודיו. נכון, זה גם יש מן הסתם, זה קיים, אבל אתה יודע שההבדל בין למכור צילומי תדמית, מה שנקרא, או צילומי סטודיו, לעומת
למכור צילום לאירועים, ולא משנה איזה אירועים, בין אם זה חלקה ובין אם זה בת מצווה, שזה מן הסתם אירוע כהגדרתו, הדברים האלה הם עדיין בשיווק שהוא מאוד דומה למה שאמרתי. גם בחלקה מאוד יכול להיות שאתה יודע, אתה יכול עם שיתופי פעולה עם, במגזר החרדי בדרך כלל עושים את זה עם איזשהו רב, שבעצם אתה רוצה לתת לו את הכבוד או דברים כאלו, נכון? אז אתה יכול לעשות שיתופי פעולה עם רבנים כאלו ובעצם להציע את עצמך, וכשפונים לאותו רב, כי פונים אליו מן הסתם לפניך, אז אתה בעצם יכול לבקש ממנו להמליץ עליך ולהעביר את הפרטים שלך ובעצם לעשות איתם מעין שיתוף פעולה, או לאו דווקא עם רבנים, אפילו עם אנשים שכן יש להם את ה... שפונים אליהם כדי לשאול אותם אם הם מכירים איזשהו צלם שמתעסק בזה, ואז גם תוכל דרך פרסום כמובן בכל מיני עיתונים חרדיים שבדרך כלל זה עובד מספיק טוב, לצלם את עצמך גם בצורה ישירה כצלם ספציפית, למשל עם מומחיות לצילום של אירועי חלקה נקרא לזה או דברים כאלו, ואז תוכל לעשות גם את הפרסום בצורה הזו. אבל פחות או יותר אלה הערוצים שהייתי מתמקד בהם, ולא ערוצים אינטרנטיים, על אחת כמה וכמה במגזר החרדי. אוקיי, תודה רבה. אחלה, בשמחה שלמה. אז ענינו על שתי שאלות. אתה קיבלת תשובות מספקות שעוזרות לך להבין מה הצעד הבא שלך? לגמרי. מעולה, שמח לשמוע. יופי, אז בשמחה, שיהיה לך הרבה הרבה בהצלחה, ותמשיך לעשות את הדברים שאתה עושה בצורה טובה ועוצמתית יותר. אם תעשה, בטוח תצליח גם. תודה רבה, אני מעריך את זה מאוד, עמרי. בשמחה, בשמחה. כל טוב, להתראות.